תכף הוא יריח שנשאר רק ליד סטיב, נראה מה יקרה. סטיב ילך. אכל מספיק או שהוא בא מסביב? בוא נראה מה יקרה. סטיב, תן לו קצת, יש לך ש... אוי אוי אוי, מה זה? מה זה, אוכלים לך את האוכל, סטיב? אתה מוותר? בסדר, נו. סטיב. תהיה בקוקוס? לא, זה... תהיה בקוקוס.